שיווק בדואר אלקטרוני כבר לא עובד, ככה אומר כל מי שלא משתמש בדואר אלקטרוני. ובואו תשאלו את עצמכם מתי בפעם האחרונה עשיתם שיווק בדואר אלקטרוני. אז אני יכול לתת לכם טיפ מהו המשפט החשוב ביותר לסיים כל שיווק בדואר אלקטרוני שאתם עושים, אם הוא מחירתי. אז ככה, קודם כל בואו נפתח את זה. נכון, היום שיווק בדואר אלקטרוני הוא לא נפוץ כמו שהיה פעם, יש דרכים מעולות לעשות שיווק, אבל דווקא בגלל שהוא קצת וינטג' והרבה לא משתמשים בו, אני קורא לזה, זה כמו כביש סודי עם מעקף כזה שאין בו פקקים. אם אתם מסתכלים על הילון, כביש מאוד מהיר שנועד להכיל הרבה מכוניות, בבוקר הוא מאוד מאוד פקוק כי כולם משתמשים בו, אבל מי שמכיר את הכבישים הסודיים שפעם היו נוסעים לפני שהיה את הילון, מגיע יותר מהר לעבודה. אז בואו נבין מה הם אותם שני משפטים שאנחנו צריכים להשתמש בהם בכל פעם שאנחנו עושים שיווק בדואר אלקטרוני ומנסים למכור משהו או שולחים הצעה. אז אחד, האם יש משהו ששכחתי לכלול, והאם הצעה עונה לכל מה שחיפשת? אלה שתי השאלות שאני מסיים בהן. נגיד ששלחתי הצעה ואני אומר, האם זה כל מה שחיפשת? האם הוא עונה כן, אפשר להתקדם לחוזה? ואני שואל שאלה נוספת, האם יש משהו ששכחתי לכלול? תשביך טוב לי, כן, ציפיתי שתיתן לי הצעה גם על זה, ומה קורה אם אני ממשיך, מה קורה אם אני מפסיק, מה קורה אם אני צומח, מה קורה אם אני נופל, מה קורה אם אני טס לחול. אתם אף פעם לא יכולים לדעת מה יש בראש של הלקוח. אז אחד, האם יש משהו ששכחתי לרשום, ואז הבן אדם מוציא מהתשומת לב שלו את כל הבעיות, כי אם יש משהו שהוא לא סגור עליו, הוא לא יסגור איתכם. ואם זה כולל את כל מה שדיברנו, ככה אתם גם יודעים בוודאות, שמה שנקרא כל מה שרציתם לעשות נמצא באותו מייל, ואז אפשר להתקדם להצעה. למעשה, זו שאלת סגירה, בדיוק כמו ששואלים בפגישת מכירה. חברים, שיווק בדואר אלקטרוני זה אחד הדברים שעזר לי לבנות את העסק שלי במשך שנים רבות. השתמשתי בכלי הזה אין ספור פעמים, ורשימת התפוצה שלי היא רשימה של 6 ספרות שבניתי לאט לאט, מייל אחרי מייל. אני משתמש בה עד היום, והיא עוזרת לי להשלים את הנוכחות על, את האומני פרזנס שלי בעסק, כי אם אתם באמת רוצים להשיג נוכחות על, אתם צריכים להיות בכל הפלטפורמות. תשתמשו בתוכנה שעושה דיבורים, שבודקת פתיחות, שעוקבת אחרי קישורים, שמייצרת תתי רשימות, שיש בה אוטומציות של מעבר מאחד לשני, ועוד המון דברים שעוד לא קיימים ולא יודע מי יהיו קיימים בוואטסאפ, ב-SMS'ים, או בטח בטח ברשתות חברתיות. זה הנכס שלכם, זה כאילו קניתם את הבית במקום לסחור את הבית ולשלם כל הזמן על פרסומות בפייסבוק או בגוגל. ואם אתם רוצים לדעת הרבה יותר וזה מסקרן אתכם לדעת השיטות הסודיות שפעם היו משתמשים כדי להצליח, ובגדול יש סדנה יום שלם משעה 9 עד שעה 4 שבה אנחנו הולכים ללמד את הכל, כל מה שקשור לדואר אלקטרוני, איך לבנות רשימות תפוצה ואיך להשתמש בפילוחים ובאוטומציות ובדברים הכי מתקדמים. אפשר לרכוש כרטיס ליום שלם יחד איתנו, 675 פלוס מם, או לרכוש את הסדנה המוקלטת ב-490 פלוס מם, מה שבא לכם. מה שבטוח, תוכלו לעשות מזה הרבה מאוד כסף לעסק שלכם. אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.